אוקיי, בוא נדבר רגע על הגדרות של דברים, של מושגים, שאני לא בטוח שאנחנו מבינים אותם. למשל, מה זה שלום, או מה זאת אהבה? שלום זה שלימות עם הבורא. אני אתן לך פשוט תשובות כאלה, קצרות. זה טוב. אם תרצה להמשיך, אז... אני שלום עם הבורא. אהבה? אהבה זה דאגה למילוי הזולת. דאגה למילוי הזולת. אוקיי, אז איך אנחנו עושים שלום עם שכננו, עם צריך, או שאנחנו צריכים איתנו? אם נתחבר איתם ונדאג למלא אותם, אם נצא רק קצת מהגשמיות לרוחניות, שם איפה שאנחנו מחוברים יחד, אתה תראה עד כמה שכל העולם ודווקא בני דודים שלנו התחברו והסתכלו עלינו בצורה כמו שכתוב בישעיהו, אתה יודע, ויקחו בני ישראל כולם פניהם לבית השם. אז אתה אומר זה תלוי בנו בעצם, הם לא משחקים תפקיד בעצם, זה לא קשור, מה שהם עושים זה מה שאנחנו, זו הבעיה שכתלו בנו. אוקיי, אז אנחנו צריכים להתעלות על עצמנו מבחינה רוחנית, ומה? לפתוח את ליבנו? ואז אתה תראה עד כמה שהם מעלים, במידה שאתה מתעלה בצורה רוחנית, ומתחבר איתם בדרגה הרוחנית, מיד הם מתחברים, ומיד הם... העולם שלנו הוא עולם התוצאות. מה שאתה תקווה ברוחניות, כך זה יקרה כאן.